אז בוקר טוב ותודה לכם שטרחתם להגיע ולחגוג עמנו יום הולדת להצלחה. מי זו הצלחה? הצלחה שמעתם, ארגון שמייצר מדי שנה כמות אסטרונומית של קטעי עיתונות ותחקירים. אנחנו מעורבים באין ספור מהלכים, לא נדבר עליהם היום. אנחנו ארגון זעיר ודל אמצעים, תקציבים וכוח אדם. זו אינה עבודתנו היחידה ובוודאי לא העיקרית, למרות שעל פי האפקט המצטבר, נראה שאנו טרודים אך ורק במיזמי הצלחה. אין לנו תורמים, לא גייסנו כספים במימון המונים ואין לנו ספונסר. למרות שרבים וטובים, או טובים פחות, היו מתים להזרים לנו כספים על מנת להרדים אותנו, אנחנו חיים ופועלים ומתפקדים לא רע בזכות הוצאות שבתי המשפט פוסקים לטובתנו בהליכי ביניים שונים. זה הכסף שממנו אנחנו חיים. אני לא מקנה באותם גורמים שמנסים להתעמת לנו בבתי משפט, אם אנחנו נזכה לפחות באחת מתריסר התביעות הייצוגיות, האחרונה הוגשה השבוע, שאנו מעורבים בהן ושהסכום הכולל שלהם נעמד במיליארדים. למה אני בהצלחה? אחרי שנים רבות של עבודה עיתונאית, כשמשני צידה מתרס, הן כעיתונאי והן כיועץ תקשורת, שאינו מחובר לעתיני און שלטון עיתון, הגעתי למסקנה שנדרשת פעילות משלימה לידיעה בעיתון, לתחקיר העיתונאי, לפולו-אפ, לשיח הציבורי בכנסת ובטלוויזיה, וכן גם להפגנות ברחוב. כאן נכנסת הצלחה לפעולה, ביוזמות, בחשיפות, בהנאה לפעולה של הרשויות, הרגולטורים, של מקבלי ההחלטות. אנחנו לא שוויצרים, חסכתי מכם את שלל ההצלחות של ההצלחה, ראיתם פה כמה מהן, על מיעוטן ידובר היום, ודי לי בכך. אנחנו עם הפנים קדימה למאבק הציבורי הצודק הבא. וכמה פעילים יש בהצלחה, אנחנו מדברים על הארגון הזה, זוכרים את הבדיחה על כך ששמאלנים יכולים להסתופף בתא טלפון ציבורי אחד, ועוד יהיה מקום לשמאלני נוסף? תאי הטלפון פסו מן העולם, אולי זאת גם הסיבה שתנועות השמאל פסו מן העולם, ולכן נחסכה מאיתנו ההודעה באשמה. כל מה שעשינו עד היום ועוד נעשה, מקורו בתא טלפון ציבורי אחד ויחיד, ומי שרוצים להצטרף, האמינו לי, יש מקום בתא הזה. ולפני סיום ברכות, הרשו לי לברך את עורכי הדין שפועלים איתנו ופעילים מרכזיים בהצלחה, וסליחה ממי שהשמטתי, יען כי הרשימה ארוכה. אז תתעזרו בסבלנות. גיל רון, אהרוני רבינוביץ', אייל קנן, נדב מיארה, קובי אביעד, פרופסור רון שפירה, אופר לוי, אסף פינק, עמית מנור, יוקי שמש, אורי ברעם, עובדיה כהן, יעקב סבו, ענת מיוחס, גיא גיסין ומשרדו, דורון טאומן, רמי כספי, דוב גלעד כהן, יובל יועז, גל ורם גורודיסקי, בועז יפעת, יעקב כהן, שלי אדווין, עודד קרמר, ליאב גפן, פרופסור אלון קלמנט, וכמובן האכסניה הנפלאה הזו שמארחת אותנו, שאני גם ביליתי בה בשלוש השנים האחרונות, וזה היה נפלא. שיהיה לכולם יום מוצלח, ונשתמע במאבק הבא. תודה.